יש איזה משהו שפוגע בביטחון של המדינה, ואף אחד לא מדבר על זה, וגם לא ידבר על זה, והצבא לא ידבר על זה, והתקשורת לא תדבר על זה, והרשתות החברתיות לא יראו את זה, אבל אני אגיד לכם את זה עכשיו וקצר. אנחנו אוהבים של עצמנו, חבר'ה. אתם מפספסים פה משהו עצום, אנחנו בחזית עם 7 מדינות, כל התקשורת הטלגרמית של עזה, של לבנון, של איראן, של איו"ש, לוקחים תמונות מההפגנות, ממה שקורה בתל אביב, ואומרים, הם עושים לנו את העבודה, חבר'ה. מה שווה כל המדהים האלה, כל הלחימה הזאת, מה שווה כל מה שאנחנו נעשה, אם כל הבלגן נשאר אצלנו, כל החרא עדיין נשאר בפנים. אין דבר כזה לנקות מסביב עם בפנים, הכל רקוב. שימו רגע את כל הפוליטיקה בצד, שימו רגע את כל הדעות הפוליטיות שלכם בצד, גם יש דעות פוליטיות. חבר'ה, תעצור, שימו את הכל בצד. אנחנו בפאקינג מלחמה מטורפת, כל יש לנו פצועים והרוגים, ואתם מתעסקים במשהו שהוא מיותר, ולא רק מיותר, והוא נגדנו. אני מבקש, אני מתחנן, באמת, אני הפעם הייתי מדבר מהבטן ומהעצבים, הפעם מדבר רגע מהשקט ומהשכל. תנשמו, שימו הכל בצד. ככה לא ננצח.